הסרטון הזה זה בעצם המשך לסרטון הקודם שדיברתי על הנושא של תהליכי גיוס בעסק, ללא פונקציה של משאבי אנוש. הפעם בדגש על רעיונות פרונטליים, ישנם שלושה דברים חשובים שאני רוצה להדגיש. הדבר הראשון זה מה אנחנו לא אומרים ברעיונות פרונטליים. מבחינה חוקית אסור לנו לדבר על סטטוס של המועמד, על הגיל של המועמד, ובמידה ולא מופיע בקורות חיים של המועמד את הניסיון הצבאי שלו, אסור לנו לדבר ולתשאל אותו גם על זה. הדבר השני זה בעצם מבנה של רעיון פרונטלי. אני רוצה להתחיל את הרעיון עם שאלות שהן ככה יותר פתוחות, יותר כלליות, יותר רחבות, כמו למשל, מה יצא לך לקרוא עלינו, מה אתה יודע על העסק מדברים שהבנת, או ספר לי על עצמך. ועם זה אני יורדת לשאלות יותר ממוקדות, כמו למשל, במה הייתה העבודה האחרונה שלך, כמה זמן היית בעבודה הזאת, מה הייתה הגדרת תפקיד שלך, ולמה בעצם סיימת לעבוד שם. אז המבנה צריך להיות מאוד ברור, תעשו לי טובה, תכינו את השאלות מראש. זה לא מקצועי להתחיל לחשוב על השאלות תוך כדי, זה אמור לזרום, זה אמור להיות משהו שהוא מובנה ומוכן. אז תכתבו לכם, תכינו מראש. והדבר השלישי והאחרון, תכינו שאלות מפתיעות. שאלה מפתיעה יכולה להיות ממש שאלה שהמועמד לא צופה לקבל ברעיון עבודה, כמו ספר לי על הישג מסוים שהיה לך מהתקופה האחרונה. זה יכול להיות ברמה המקצועית, ברמה האישית, שכאן אני בוחנת לא רק מה אומר לי, אני בוחנת גם את המהירות תגובה שלו ואת הניואנסים הקטנים שקשורים גם בשפת גוף של המועמד. זאת אומרת, איך הוא מגיב לשאלות שהן מפתיעות, שזה חשוב לי לא פחות. וזה יכול להיות שאלה שהיא יחסית סטנדרטית, אבל בתצורה שהיא קצת שונה ממה שרגיל לקבל. למשל, במקום לשאול על חוזקות וחולשות, לשאול, בהנחה והייתי פונה לממונה שלך ממקום העבודה האחרון שלך, מה הוא היה מספר לי עליך? או אם הייתי בוחרת להעניק לך איזושהי מתנה, ליווי מאמן אישי, על מה היית רוצה לעבוד באישיות שלך? וזה ככה, לעשות את הדברים קצת יותר מפתיעים, פחות בנאליים. אנחנו רוצים לבחון גם את שפת הגוף של המועמד שיושב מולנו, כי הרבה פעמים פשוט מגיעים מאוד מוכנים ואומרים את מה שאני רוצה לשמוע. עם שאלות מפתיעות קשה להם לעשות את זה, וככה אני באמת יכולה לבחון גם קצת מהאותנטיות של הבן אדם שיושב מולי. אז זהו לגבי רעיונות פרונטליים. כמובן שיש עוד הרבה מעבר. אם יש לכם שאלות לגבי הנושא הזה ספציפי, מוזמנים לפנות. אני הייתי ליגל מסקסס. בהצלחה.